שלום לכולם, אני אביעד כהן מ-AV Master, היום אני עם רועי ליברמן, Solution Architect בצוות גלובלי, with experience, ב-Red Hat. מה המצב, רועי? היי, מה קורה אביעד? היי לכולם. מה, אתה איזושהי דמות שאני מכיר לא מעט זמן, בדרך כלל באים להתייעץ איתך בגלל שאתם חברה גלובלית, התייעצות לגבי איך עושים פעולות, איך מגיעים, אבל אני רוצה לקחת איתך היום נושא, מאוד גדול, אנחנו נפרק אותו איתך בכמה שיחות. נושא של אחידות בארגון. אז קודם כל, תספר טיפה על התפקיד שלך, ואחר כך אני אריץ את השאלה הגדולה. אה, כיף. אז ככה, אז כמו שאמרת, אני סלושן ארכיטקט בצוות של Global IT Experience Team, והצוות שלנו אחראי בעצם על כל מה שקשור ל-Office Services, היום זה Office Services וגם Home Office Services, אז בעצם כל השירותים שאנחנו נותנים לעובדים שלנו, מרמה של חדרי וידאו, פתרונות וידאו, collaboration, tools, ועד רמה של אפילו מדפסות. אני יודע, אז אני יודע דבר כזה, אני יודע לגבי רדה, חברה יחסית מסודרת, להיות מסודר זה, אתה יודע, זה איזשהו קונספט מאוד גדול, אבל מסודרת. כל מה שקשור לבדיקת מוצרים חדשים, אתם עובדים בסביבת עבודה מאוד הטרוגנית, מבחינת מערכות הפעלה. אני מתאר את מי שזה מייצר אתגר לא קטן לייצר אחידות. איך נגיד אתה מנהל ומטפל דבר כזה? כן, אז האמת היא שאלה טובה, כי באמת, אחד האתגרים שלנו באמת זה האגנוסטיקה שאנחנו בעצם כאילו נותנים לעובדים שלנו, כאילו בעצם לבחור, בעצם לבוא עם איזה כלי שהם רוצים למשרד, עם איזה מערכת הפעלה שהם רוצים, איזה לפטופ שהם רוצים, ולהתחבר איתו ולהשתמש בו, ובעצם לאפשר להם בעצם את כל השירותים שאנחנו נותנים למשרד. ואני חושב שמבחינת איך שאנחנו מנהלים את זה, אז באמת זה תהליך שכבר 7 שנים שאני נמצא בתוכו, וואו. ואני לא יכול להגיד לך שהכל היה פרפקט לפני 7 שנים, אבל אחד הדברים החשובים שבאמת עשינו זה בנינו מבנה ארגוני באמת נכון, שיכול לבוא ולפתור את הבעיות האלה, ולבוא ולאבד אותם, ולתפעל את זה בצורה נכונה. ותמיד החוויה, תמיד החוויה משתמש תמיד תמיד היא מתחילה בעצם אצל הלקוח, שזה העובד שלנו, העובד של החברה. ובגלל זה יש לנו את הצוות של הביזנס אנליסט, שבעצם התפקיד שלהם זה באמת ללכת ללקוחות, ללכת לעובדים שלנו, ולדבר איתם, לאסוף את הדרישות שלהם, מה הם צריכים, ולנסות לנתח את זה ולהבין באמת באמת מה הבעיה. אז הביזנס אנליסט עושה ברמת הקונספט, אפיון הראשונים, הלקוח, יושב, תשמע, מה סביבת העבודה, מה אתה רוצה לעשות, הוא לא מדבר איתו על איך. תאר לי את היום עבודה שלך, עכשיו עד לכיוון הדסק. נכון, אז באמת, ואחרי זה לאן זה עובר? אני באמת מקבל את זה מהביזנס אנליסט, זה עובר באמת אלינו, לסולושן ארכיטקט, ואני באמת אמור לקחת את הדרישות האלה, ובעצם להעביר אותם בעצם לסוג של פתרון טכנולוגי. עכשיו, האפיון של הפתרון הטכנולוגי נעשה באמצעות הצוות של האנג'ינירינג גם, שיש לנו צוות של אנג'ינירינג, שיש להם AV Lab, ואנחנו עושים בדיקות גם לחומרות מסוימות שצריך, אם צריך לעשות בדיקות של חומרות, לפעמים זה באמת פלטפורמה, שהיא פלטפורמת תוכנה בלבד, משהו שבקלאוד היא חושבת, כמו זה פתרון UC או פתרון קולבוריישן בקלאוד, ששם באמת אנחנו עובדים הרבה מול הוונדורים, זה מתחיל באיזה תהליך של RFI, שאנחנו בעצם יוצאים לוונדור בעצם סוג של דרישות אפיון לבעיה שיש לנו, ואיך אנחנו רואים את הפתרון אצלנו, וזה ממשיך ל-RFP, ממש ל-RFP ולהשוואה בין ונדורים. בדרך כלל אנחנו מתחילים ברשימה גדולה מאוד של ונדורים ומצמצמים אותה, מצמצמים אותה לאיזה 5-6 ונדורים שבאמת יכולים לתת לנו את הפתרון הטוב יותר, ומשם אנחנו ממשיכים לצמצום של עד הפתרון שהכי טוב לנו, מבחינה גם טכנולוגית וגם כספית כמובן, ככה בעצם כאילו נוצר סוג של, כאילו, זה פחות או יותר בגדול התהליך שאנחנו עושים בצד שלנו, ורק ברגע שיש את הפתרון, אנחנו, כאילו, כמובן אחרי שהוא מאושר, אנחנו בעצם כותבים את הסטנדרט, שהסטנדרט הוא סטנדרט גלובלי אצלנו, במיוחד יש לנו חשיבות מאוד גדולה ליצור קונסיסטנסי ועקביות בין כל העובדים בחברה, זה אחד הדברים, אני חושב, הכי חשובים שלמדנו בשנים האחרונות, כי שאתה מייצר את העקביות הזאת, שאתה מייצר את
את הפתרון שכולם מכירים אותו ויודעים להשתמש בו, אז אתה מייצר סוג של קולבוריישן יותר בריא לעובדים גם. אתה יכול לתת לי איזושהי דוגמה כללית, בלי שמות של יצרנים, נגיד, לאיזשהו אתגר שהיה לכם, נגיד, בשנה האחרונה, שנדרשתם אליו, כי אני מתאר עצמי שהעבודה היברידית, או המעבר לעבודה היברידית, דיברת על אקספיריינס, ששפעם ראשונה שאני שומע מישהו מדבר על אקספיריינס בהום אופיס, ובאופיס עצמו. אני לא רואה לזה הרבה התעוררות, אתה יודע, בדרך כלל זה, אתה יודע, קח כסף, תסתדר, ושמישהו יחשוב על זה, זה קצת שונה. אז איזה אתגר אתה נתקלת בו, נגיד, בשנה האחרונה? אני חושב שאחד האתגרים הכי גדולים שלנו היו, ובאמת זה היה אחד הפריורטים הכי גדולים שלנו בשנה האחרונה, זה באמת למצוא איזה פתרון, איך אנחנו יכולים לנהל את השטח של המשרד לעובדים שהם בעצם עובדים שהם פלקס אסוסייט, שבעצם זה סוג של העובדים החדש שנוצר באמת בעקבות הפנדמיק, שאין להם בעצם עמדה קבועה במשרד, כי הם בחרו לעבוד גם הבית וגם המשרד. ואז שהם צריכים להגיע למשרד, אנחנו צריכים לתת להם סוג של עמדה. עכשיו, השאלה איך אתה מנהל דבר כזה, בסקייל גלובלי, שיש לך אלפי עמדות כאלה ואלפי עובדים כאלה. אז באמת אחד האתגרים שלנו, באמת זה למצוא איזו מערכת כזאת, שתאפשר לכל עובד בעצם להיכנס ולעשות לוגין לאיזה, דרך המובייל או דרך איזה ווב, פורטל, ולמצוא את העמדה הכי נכונה לו במשרד, לא משנה באיזה משרד בעולם, ולעשות את החוויה, באמת חוויה שהיא אמורה להיות ממש קלילה, שהיא לא בעצם תעסיק אותם, היא תעזור להם להיות יותר פרודקטיביים ולמצוא את המקום הכי טוב בשבילם במשרד, ליד החברים שלהם או ליד מי שהם רוצים לעבוד, אם רוצים להזמין עמדה אחת, או אם רוצים להזמין עמדה, מספר עמדות לקבוצה או לצוות מסוים שרוצה להגיע באותו יום למשרד ולעבוד ביחד. אז זה באמת, אני חושב שאחד האתגרים שהיו לנו, וזה אתגר שכאילו קיים בתעשייה גם, לא רק אצלנו, כן, כן, זה הופך נפוץ, אבל אני לא חושב שיסתכלו על זה מאיך שאתה מתאר את זה עד עכשיו, זה באמת נקודת מבט שהיא יותר קרובה לעובד עצמו. איך, האם יצא לך לשמוע תגובות מאנשים, לאיך זה משפיע עליהם, ואיזה אימפקט חיובי יוצא, שבן אדם, אתה יודע, יוצא ליום עבודה, הוא יודע בדיוק לאיפה הוא הולך להיות, כמה זה משפיע עליו? אז אנחנו מאוד מאוד חשוב לנו הפידבקים העובדים על זה, ובאמת עשינו איזה פיילוט גם בנושא. התחלנו עם איזה ניהול כזה פרוביזורי בספרדשיטים, שהמנהלי משרדים היו מנהלים בהתחלה, בתחילת הפנדמיק, וזה גם היה דבר שהיה מאוד קשה לנהל, כל הזמן להיכנס ולנהל את הנתונים שם, ויש לך יותר עובדים שעם הזמן רוצים להגיע למשרד, אז זה נהיה יותר מבולגן לנהל דבר כזה. ובאמת, מאז שעברנו למערכת בוקינג, שבאמת הדגש היה על האקספיריינס כאן, אקספיריינס ממש, תחשוב, תדמיין לך, כמו שהיום אתה רוצה להזמין מלון, אתה נכנס להוטל.com, לבוקינג.com, שתי קליקים ואתה הזמנת את המלון, ככה באמת רוצים לעשות גם את החוויה של העובד, שהוא רוצה להזמין עמדה, הוא נכנס, הוא מחפש בעצם, הוא יכול לחפש עמדה לפי מיקום של מישהו אחר במשרד, הוא יכול לחפש עמדה לפי סוג של הציוד שיש בעמדה, אם זה שולחן שעולה ויורד, אם זה שולחן עם שני מסכים, או שולחן עם מסך אחר, אחד, אם זה חיבור USB-C, ממש ממש למצוא את הדברים שהוא צריך ספציפית, ולמצוא את העמדות הנכונות בשבילו, אז זה באמת הייתה המטרה של כל הפרויקט הזה שלנו, באמת ליצור את החוויית משתמש הקלה והנוחה הזאת, והיום, היום, היום אחרי שאנחנו באמת אפשרנו את זה כבר בלמעלה מ-80 משרדים, אני יכול להגיד לך שאנחנו מקבלים פידבקים מעולים על זה שבאמת כאילו אנשים, הם לא צריכים לקבל, אני חושב שהדבר הכי טוב זה, אנשים לא צריכים עכשיו להיכנס לקרוא איזה user guide או איזה manual, או לקבל איזה הדרכה בשביל להשתמש בזה. הם פשוט נכנסים, שתי קליקים והם הזמינו עמדה, בלי אפילו מהפעם הראשונה שהם התנסו במערכת. אז היא כנראה אולטרה אינטואיטיבית, סטייל כזה, כמו נגיד שאני נכנס עכשיו נגיד לאמזון או משהו, שאני מחפש משהו, אני צריך Type-C, אני צריך שני מסכים, window aisle, זהו. פיק, בדיוק. יום ושעה, בדיוק. ונגמר. הרגע שנעשה את זה מסובך יותר מזה, אנשים פשוט לא רצו להשתמש בזה. אתה אומר, זה קליק, לפעמים קליק אחד הוא קליק יותר מדי. בדיוק. וואו, אני רוצה להמשיך את השיחה הזאת, באמת אז עד עכשיו דיברנו עניין של על התקנון וההסתכלות על העמדות עבודה ברמה הוליסטית והיברידית. הדבר הבא שהייתי רוצה לשאול אותך, כי המתבקש, כי בין העמדת עבודה הביתית למשרדית, יש באמצע עוד דבר שנקרא חללי ישיבות.
מהניסיון שלי בכל אופן, הוא צריך להתכתב באיזושהי צורה, הוא צריך להיות מאוד, איך אמרת, אגנוסטי, לפלטפורמה שמשתמשים בה. מה שיצא לי לראות, אין פלטפורמה אחת שנותנת הכל. זאת אומרת, כל פלטפורמה מתמחה במשהו, אם זה Microsoft Teams מתמחה, נגיד ב-Persistent Chat, או WebEx מאוד חזק, נגיד בעניין של Security, גם Persistent Chat שמה אחלה, קצת Meetings, Zoom מאוד חזק ב-Meetings, כל אחד נותן איזשהו נקודה משל עצמו, ובסופו של דבר הארגון, אתה יודע, מורכב לא רק ממפתחים, הוא גם מפתחים, אנשי שיווק, whatever, אתה יודע, זה כאילו איזושהי דרישות שונות, אז הייתי שמח לקבוע איתך עוד איזשהו breakdown נפרד, להבין איך מתמודדים עם אתגר כזה, ולראות איך זה מתחבר לכדי חוויה אחת שהיא באמת זורמת, ואיזשהו סגנון של booking, כמו שאתם יצרתם ב-Red Hat, לעובד שבא ואומר, אני יודע איך זה הולך לעבוד, ואני יודע איך לעבוד עם זה, וגם מבחינת support, אני לא צריך להשתולל עם זה, ואני, כרועי ליברמן, אני יודע שאני מתכנן פה משהו, שהוא לא יומרני, ממש הוא בר ביצוע. אז רועי ליברמן. זה נושא מאוד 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 חשוב, אני אשמח להמשיך לדבר איתך על זה, בכיף. בכיף, אנחנו קובעים. רועי ליברמן, Solution Architect ב-Red Hat, המון המון תודה, ונתראה בקרוב. תודה אביעד.